שלום נתיבות ישראל עמוד כ"ו תשובת האמונה השלמה פסקה שלישית המתחילה יסיבה אנחנו דנים איך עם ישראל יעשה תשובה. זה לא מועיל סתם להלשין, לקטרג, אלא מה אתה מציע. אם כן, אפשר לעשות תשובה נקודתית. טוב מאוד. אבל בדור הזה זה לא ילך. אלא צריך מתוך השקפה אחדותית. השקפת עולם כוללת שמתוך כך מבינים. והדבר הראשון, אם כן, פסקה א' ב', השקפת האחדות. השם אחד ושמו אחד והעולם אחד. מי אחדות העולם? אתה רואה אחדות השם. חובת הלבבות, שר הייחוד. ההרמוניה של העולם. ההרמוניה של הגוף, ההרמוניה של החוקי הטבע. אבל עכשיו, הקושיה. העולם הוא לא כל כך אחדותי. העולם, איך אומרים? הוא לא בנוי היטב. אז מה אתה עושה עם השקפת האחדות? זאת השאלה. יציבה וקיימת היא התפיסה האחדותית השלמה. זו השקפה שלמה, חזקה, ברורה. ובתוך שהיא נראית כאילו מסובכת ומפותלת לכל מרחב הסתעפותה ומעמק חדירתה, הולכת היא ומהירה לעולם, לאדם ולגוי, הולכת ומבררת להם את אורחותיהם וקובעת להם את נועם חייהם האמיתי ואת אושר הצלחתם, הצלחת פועליהם בסדק ומישרים. כלומר, הסיבוכים והפיתולים ושיש במציאות, גם דרך זה העולם נבנה. זה קשה להבין, אבל ככה זה. איך אומרים העניים? העולם לא בנוי היטב. אבל כמובן, העניים היום בארץ ישראל זה לא העניים שהיו בארץ לפני 200-300 שנה, ובוודאי זה לא העניים שהיו אצל הגויים. זוכרים את הרעב הגדול באירלנד? לא. 1845-1851, אתה זוכר? מה היית שם? לא. אז איפה אתה זוכר?
מה? למדתי. אה, הוא למד. מתו מיליון אנשים מרעב. ילדים קטנים. האמא כל כך רזה, כל הבגדים קרועים, ועל ידה שני ילדים שוכבים חצי מתים. התחילו באותה תקופה לעשות ציורים בעיתונות. איזה ציורים נוראים, הרי לא צילמו. באירלנד היו עניים. אירלנד זה חלק מאנגליה. מה אכפת לאנגלים? מנצלים אותם, מייבים משם תבואה, מחזיקים אותם בתנאים לא תנאים. מה זה? אגואיסטים. כל האדמות היו שייכים לאנגלים. וגם הציקו להם, כי האנגלים פרוטסטנטים והאירים קתולים. אז בכלל הם לא בני אדם. עניים מאוד. עבדו קשה. כל אחד קיבל פיסת קרקע קטנה. לא שלו. והיה צריך לשלם מיסים כבדים. לא נשאר כלום אפילו לקנות אוכל. הבגדים קרועים. לא היה להם בתים. בתים מבוץ. עם ענפים. והשם עשה נס, תפוחי אדמה. תפוח אדמה זה מלא פחמימות, וזה גדל בקלות. ושמים זרעים, תפוח אדמה. אחר כך עוד יותר קל. אתה לא מוציא את כולם, משיך כמה באדמה, גמרנו. לא צריך להשקות, לא צריך לזבל, לא צריך לעשות כלום. תפוחי אדמה, זה הגיע לפני כמה מאות שנים מדרום אמריקה. תפוחי אדמה. לא יאמן הנס הזה. והנה חיידק, לא יודע איך זה נקרא, תקף בדרום אמריקה, על אמריקה, אנגליה וכל אירופה, וזה מתו תפוחי אדמה רקובים וכולו. ובאירלנד הם אכלו רק תפוחי אדמה, רק זה, זה הכל. אוי ואבוי, מתו מרעב. מיליון אנשים. ובעלי אחוזות היו זורקים אותם. הנה אחוזה. ובערך אותה כמות הגלו אותם. הגלו לאמריקה, אוסטרליה, לא יודע איפה. האנגלים אמרו, טוב, נסדר עליהם עבודה. 700 אלף אנשים בערך, לא 700 אלף, 700 מיליון, לא זוכר, עבודות קשות מאוד, אבל היו רחוקים מן הבית, ולא יכלו לעבוד את האדמה של הבית, ועבודות הפסיקו, תמחוי. בסוף, נמאס להם האנגלים, תמחוי. אנחנו, הם צריכים לפרנס אחרים. זה בעיה שלהם. לא יודעים להתפרנס, שיאכלו אותה. שיאכלו, שיעצומו אותה. אמרו, בעלי האחוזות הם יעשו קופת צדקה. מה אכפת להם בעלי האחוזות? היו צדיקים, אנחנו לא. איזה איום ונורא. אי אפשר לתאר. אבל היו עוד הרבה רעבים. נזכרתי באירלנד, באתיופיה, רעב, אבל זה אפריקה, זה הכל וזה, אבל באנגליה, לא אכפת להם. עשירים, אכלו, שתו, חיו בארמונות, ולהם אין פרוסת לחם.
אין תפוח אדמה. ואתה טוען שהשם אחד ושמו אחד. כן. אגב, היו שם רשעים שאמרו, לא צריך לעזור להם. אם זה קורה, זה מן השמיים. אל תפריע. זה כזה רישות שאי אפשר לתאר. אז ראש ממשלת ארצות הברית אמר בו, נייבא חיטה זולה מהודו ונבטל את המכס שזה מייקר, מכס יבוא. ככה הוא עשה. כתוצאה מזה פיתרו אותו. למה אתה מרוקן את הכיסים של משלמי המס בשביל העניים שם? גם באירלנד היו עשירים מופלגים, אנגלים וכולו. אל תחשבו שאני חסיד של אירלנד. לא חסיד של זה, לא חסיד זה. אז אבל זה נכון, שיש דברים רעים. הוא לא קרואה, הוא לא אומר רעים, הוא אומר מסובכים ומפותלים. הבנו. הוא אפילו לא אומר מסובכים. נראית כאילו. נראה, שתיים, כאילו, מסובך, מפותל, מפותל הכוונה. אתה תגיע לבית, אבל דרך פיתולים. כל זה שייך לסדר הנהגה אלוקית. ספר של הרמח"ל, דעת תבונות, הנהגת הייחוד. לכל מרחב הסתעפותה ומעמק חדירתה של תפיסת האחדות. היא מסתעפת, היא חודרת, והנה, היא הולכת, היא ומהירה על העולם. השקפה הזאת, על אף כל הסיבוכים, כל הפיתולים, לאדם ולגוי, לעמים בעולם, הולכת ומבררת להם את אורחותיהם. דרך הסיבוכים אני מבין דברים. ואי אפשר להבין בלי סיבוכים? אפשר, אבל לא מבינים. מסכת ברכות, דף ה' עמוד ב', באו עליו ייסורים, מפשפש במעשיו, פשפש במעשיו ולא מצא, יתלה בביטול תורה, תלה ביטול תורה ולא מצא, אלה ייסורים של אהבה. כלומר, אדם הוא צריך להתרומם על ידי קיום מצוות, על ידי לימוד תורה, אבל הוא לא עושה. אז מה יהיה? אז הקדוש ברוך הוא ישיר אותו בעוונותיו. אז הקדוש ברוך הוא מביא לו ייסורים. והוא לומד בדרך הקשה. והוא לומד דרך הייסורים. עצוב מאוד. ככה הולכת ומבררת להם אורחותיהם. וקובעת להם את נועם חייהם אמיתי ואת עושר הצלחת פועליהם בצדק ובמישרים. הדרך, זה נקרא דרך עוקפת. הדרך העוקפת הראשית, מאורות הראייה, דרוש לפרשת פרה, המוות. המוות זה הצרה הכי גדולה בעולם. אם כי חז"ל אומרים שייסורים ללא קצבה יותר גרוע ממוות. טוב. צרה נורא המוות. למה המוות? לא מספיקים לעשות כלום. לא מספיקים לגמור מסכת. לא מדבר מוות, כן, אבל. לא להיות תמים. הנשמה בתוך הגוף. זה שידוך מאוד מסובך.
שלרוב המין האנושי יוצא לרע. ולכן נפריד ביניהם, תיקון הנשמה בעולמות, גוף נחקב באדמה, מוות, נפגשים. המוות זה כביש עוקף לחיים, לזכרת המתים, לחיים עד העולם. אחרת מה? נמשיך כמו היום עד סוף הדרות? לריב ולאכול ולשתות? אמרתי פה בישיבה, לא לתת לאכול. לא שומעים, לא שומעים. יש תמיד אוכל. טוב, אם ככה, ממלא, אבוד, אבוד, אני מביא עוגיות כל בוקר. חסר. הליטי הוא לרשע. טוב. דרך הייסורים. אז הוא לא קורא לזה פה ייסורים, הוא לא קורא לזה מוות. הוא קורא לזה, נראית כאילו מסובך ומפותל. ולא כה דברי, הלא כה משלו של הסולל את מסילת הישרים. מסילה, סולל מסילה. הרמח"ל סולל מסילה לעבודת השם. למה זה דומה? דרך אדם בעולם עובר חשבונו. לגן המבוכה והבחנת שביליו. העולם הזה דומה לגן המבוכה. גן מבוכה ולועזית לבירינט. אז לפעמים יש בשביל הילדים משחק, ילדים, אבל זה לא חוכמה, הוא רואה את הכל. אבל גן מבוכה, שדרות שדרות, הוא לא יודע כלום. יכול לחפש שעות לצאת, ואז הוא ממציא שיטה. אחרי שעתיים הוא רואה שפה יש נייר סוכריה שהוא זרק לפני שעתיים. טוב, בסוף אין לו כוח, למעלה יש מגדל, ראש המגדל יש שומר. תוך שתי דקות הוא בחוץ. גן מבוכה. אתם רואים? תמונה שתיים. גן המבוכה, ולמעלה מגדל, ועל ראש המגדל יש בן אדם. האדם כבר לא מצליח לצאת, רחמים. אז ראש המגדל אומר לו, זה צילום, כל הצילומים האלה, של אותו לבירינט, הלבירינט של סתרה, פיטליקיטה, אי לבירינטו די סתרה.
שנמצא בווילה פיזני, הבנויה על שפת התעלה מלאכותית, תעלת ברנטה, המובילה מעיר פדובה ללגונה של ונציה באיטליה. יש מילה שזיהית מכל המילים האלה? פדובה. מי הגר בפדובה? הרמח"ל. אז יש אומרים, הלבירין של סטרה קרוב לוודאי שימשה השראה לרמח"ל, מבואו לתאר את הזהירות הנדרשת מאדם במבוך החיים בספרו מסילת ישרים. או שלא. זה לא משנה. אז זה היה לבירין של סטרה. כדי להראות שאנחנו לומדים בשיטה אוניברסלית משכילית. מסילת ישרים. ויקיפדיה, ערך הלבירין של סטרה. הוא גם מצטט מסילת ישרים. הלמה זה דומה לגן המבוכה, הוא הגן הנטוע לצחוק הידוע אצל השרים. הנטיות עשויות קטלים קטלים, וביניהם שבילים רבים, נבוכים ומעורבים, כולם דומים זה לזה, והתכלית בם הוא להגיע אל הקסדרה אחת שבאמצעם, ואומנם השבילים האלה וכו' וכו'. אתר האינטרנט הרשמי של הלבירין של סטרה. יש להם אתר באיטלקית, גרמנית, אנגלית וצרפתית. יש גם על הווילה פיזני. טוב, שוברים. טוב, אם כן, למה זה דומה דרך אדם בעולמו וחשבונו לגן המבוכה והבחנת שפיליו. יש טוב ובואו עולמי, רעב, באירלנד, ויש טוב ובואו רוחני. עבירות, יצרים, היום. אבל האדם יכול בעזרת השקפת האחדות למצוא מסילה. להתגבר ליצר הטוב, לדחות את היצר הרע, לוותר על תענוגיו ולתרום לרעבים בהודו, באירלנד. הרבה תרמו כסף. מלכת אנגליה מכספה הפרטי, עשרות אלפים, והמון ארגונים, כולל אינדיאנים עניים בצפון אמריקה, שבט השירוקי, תרמו 700 לירות, שזה סכום אפסי, אבל זה מה שיש להם, ועד היום הזה, העירים זוכרים להם. את זה. אז אם יש אנשים אין להם מה לאכול, מתים מרעב, ואתה חי בארמונות, איזה מין דבר זה? אגב, למה השם עושה עניים? כדי שתהיה נתינה בעולם. הוא יכול לברוא עולם שאין עניים. מה הבעיה? אבל הוא רוצה שיהיו עניים, כי הוא רוצה שאנשים ייתנו. כי אדם שלא נותן, זה לא בן אדם. לכן תמיד יהיו עניים. טוב, היום אין עניים שאין להם לחם. יש. אבל תמיד יש עניים. אישה אין לה כסף לקנות מכונת כביסה. היא משתגעת. אי אפשר לחיות
ממכונת כביסה, אף על פי ש... אצל ההורים שלי כשהיו ילדים לא הייתה מכונת כביסה. טוב, בסדר, על יד הנהר וזה, אבל היום אי אפשר בלי מכונת כביסה. וכן הלאה, אי אפשר בלי חשמל? אין לו מה לשלם, מנתקים לו את החשמל. אבל לא היה חשמל לפני 100 שנה, טוב, הבנו. אז אתה בגן מבוכה. חלק יעקב יוצר הכל הוא. כלומר, צריך לקרוא ככה, יעקב הוא חלק יוצר הכל, כי חלק השם עמו, וכל השאר לא חלק השם, מדרגות. עם ישראל הוא חלק השם, קודשא בריך הוא, ישראל ואורייתא, חד. אין מאמר כזה, יש מאמר דומה. תלת דרגין מתקשרן דה ודה, קודשא בריך הוא יורת ישראל. ישראל, יש 60 ריבו אותיות לתורה. עיין שלה, רמה מפנו, רמתיים צופים, זה מיליון. קושה ידועה, אין 60 ריבו אותיות לתורה. יש 30 ריבו אותיות, ויש רמז, ישראל, הנה פה מביא, ראשי תיבות, יש 60 ריבו אותיות לתורה. אבל אין 60, יש 30. מה זה קשה? ישראל, יש 30 ריבו אותיות לתורה. כן, אבל מה ישראל? יש 60 ריבו יהודים. תירוץ ראשון, אתה צריך להוסיף ניקוד, תמי המקרא, תגים, 600,000. הבנו. יש יהודים, אותיות, יש יהודים, ניקוד, שירה, תגים, יש כל מיני יהודים, אבל כולם הם עם ישראל. תירוץ שני, צריך בין אות לאות לבן, מה זה נקרא מוקף גביל, עם שתי אותיות נוגעות, פסול. ספר תורה מגרדים, תפילין אבוד, כי צריך להיות תפילין כסדרה. יוצא ש30 ריבו אותיות ו30 ריבו רווחים. כן, ומה זה רווחים? התורה היא כתובה אש שחורה על אש לבנה. כלומר, גם הלובן הוא אש. ומה זה הלובן? תורה שבעל פה. אז יש 30-60 אלף, הסבר שני, יש יהודי כתוב, יש יהודי ריק, לובן, ריק, חילוני, אבל גם הוא שייך ל-60 ריבו, כי בלעדו יש אין מוקף גביל. אורייתא כולה, שמעת קודשא בריך הוא. אם כן, השם אחד, התורה אחת, עם ישראל אחד. ואנחנו מפלסים את הדרך ומוצאים את המוצא. אנחנו עם ישראל והתורה, סילת ישרים את התורה. אבל הוא אומר, למה זה דומה דרך האדם ועולמו וחשבונו.
האדם. האדם נמצא במבוך. ואיך יוצאים מן המבוך? עם ישראל, הוא גם נמצא במבוך. והתורה נראית כאילו מבוך. תפתח גמרא, מהר אתה במבוך. ואתה ממשיך לחפש עוד יותר מבוך, עוד יותר מבוך, עוד יותר מבוך.